שלום, כאן ישראל אייפון, והיום אני אראה לכם איך להעביר שירים דרך לא דרך האייטיונס, דרך תוכנה שקוראים לה קופי טראק מסנג'ר. אתם נכנסים אליה, מחברים את הדווייס שלכם, את לא דווייס, את המכשיר שלכם, ואז יש לכם כל הרשימת שירים פה, כל הרשימת שירים, ואז אתם פשוט לוקחים שיר, איזה שיר שבא לכם, אתם פשוט מעבירים אותו לפה ולוחצים סינקרון, עדכון, ואז זה מעדכן אתנו, תחכו עד שזה יסתיים. וזהו, יש לכם שירים על האייפון או לאייפוד, אייפד, לא משנה. ותודה שהייתם איתנו, איתי, כאן היה ישראל אייפון, ונתראה בסרטון הבא.